ב-21 במרץ, עם היוודע על כניסת סגר ועוץ המוחלט בבוליביה, התקבלה החלטה על ידי שגריר ישראל בברזיל, מר יוסי שלי, במטה משרד החוץ בירושלים, כעת משימת החילוצם של הישראלים התקועים שם, תבצע שגרירות ישראל בברזיל. לאחר מספר ימים של עבודה מואמצת מול אנשי קשר מרכזיים, אנו באים לבשר כי המשימה הוא שלמה, והישראלים עושים דרכם ארצה. הודות למגעים הדיפלומטיים שהובלנו, לצד אזרחי ישראל ירדו מהמטוס אזרחים ברזילאים, קנדים, סינגפורים, אוסטרלים והונגרים. ביטוי לערך שאנחנו לא משאירים חברים מאחור. Thank you so much for setting up this flight. We owe you. Cheers from Canada. Luckily, we met a couple of friendly Israelians. Was suggested to contact the Israeli consulate in Brazil, and that's what we did. And thanks to Roy and his work, we are able to make it out to Bolivia. ממשלת בוליביה, עם החידשנו את היחסים לא מזמן, נשאילה לטובת המבצע מטוס הרקולס צבאי. השגריר וצוות השגרירות עמדו בקשר רציף עם שלטונות ברזיל, ולהם נתונה תודתנו על תרומתם להתגברות על המכשולים והצלחת המבצע. Gracias a Dios. Gracias. Thanks. Thank you, Israeli Embassy. You've been super helpful in getting us home. Thank you. במקביל לעבודה מרומסת על המבצע, המשיך השגרירות ישראל בברזיל לתת מענה ולסייע למאות פניות ממטיילים ישראלים שביקשו לחזור ארצה בתקופה מאתגרת. טלפונים, מיילים, הודעות בפייסבוק, טוויטר ואינסטגרם נענו בזמן אמת ומסביב לשעון על ידי המדור הקונסולרי של השגרירות וכלל הדיפלומטים. זאת תוך פרסום ידיעות שוטפות ברשתות ובאתרים. אז זה בגוי הון, סולם. And I appreciate all the work that you've done for us. Gracias. שגרירות ישראל בברזיל גאה לתת מענה לכלל אזרחי המדינה בשגרה ובחירום. תשמעו על עצמכם. Thanks everyone. Thank you for everything.